פרק ט. ויהי איש מבנימין ושמו קיש, בן אביאל, בן צרור, בן בכורת, בן אפיח, בן איש ימיני, גיבור חיל. ולא היה בן, ושמו שאול, בחור וטוב. ואין איש מבני ישראל טוב ממנו, משכמו ומעלה, גבוה מכל העם. ותאבדנה האתונות לקיש אבי שאול, ויאמר קיש אל שאול בנו, קח נא איתך את אחד מהנערים, וקום לך בקש את האתונות. ויעבור בהר אפרים, ויעבור בארץ שלישה, ולא מצאו. ויעברו בארץ שעלים ואין, ויעבור בארץ ימיני, ולא מצאו. המה באו בארץ צוף, ושאול אמר לנערו אשר עמו, לך ונשובה, פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו. ויאמר לו, הננה איש אלוהים בעיר הזאת, והאיש נכבד, כל אשר ידבר בו יבוא, עתה נלך שם, אולי יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו עליה. ויאמר שאול לנערו, והנה נלך, ומה נביא לאיש, כי הלחם אזל מכלנו, ותשורה אין להביא לאיש האלוהים, מה איתנו? ויוסף הנער לענות את שאול ויאמר, הנה נמצא בידי רבע שקל כסף, ונתתי לאיש האלוהים, והגיד לנו את דרכנו. לפנים בישראל, כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוהים, לכו ונלכה עד הרואה, כי לנביא היום ייקרא לפנים הרואה. ויאמר שאול לנערו, טוב דברך, לך נלך, וילכו אל העיר אשר שם איש האלוהים. המה עולים במעלה העיר, והמה מצאו נערות יוצאות לשאוב מים, ויאמרו להן, היש בזה הרואה? ותעננה אותם ותאמרנה, יש, הנה לפניך, מהר עתה, כי היום בא לעיר, כי זבח היום לעם בבמה. כבואכם העיר כן תמצאון אותו, בטרם יעלה הבמתה, לאכול, כי לא יאכל העם עד בואו, כי הוא יברך הזבח, אחריכן יאכלו הקרואים, ועתה עלו, כי אותו כהיום תמצאון אותו. ויעלו העיר, המה באים בתוך העיר, והנה שמואל יוצא לקראתם לעלות הבמה. ואדוני גלה את אוזן שמואל יום אחד, לפני בוא שאול למור, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלשתים, כי ראיתי את עמי, כי באה צעקתו אלי. ושמואל ראה את שאול, ואדוני ענהו, הנה האיש אשר אמרתי אליך, זה יעצור בעמי. ויגש שאול את שמואל בתוך השער, ויאמר, הגידה נא לי, איזה בית הרואה? ויען שמואל את שאול, ויאמר, אנוכי הרואה. עלה לפניי הבמה, ואכלתם עמי היום, ושלחתיך בבוקר, וכל אשר בלבבך אגיד לך, ולאתונות העובדות לך היום שלושת הימים, אל תשם את לבך להם, כי נמצאו. ולמי כל חמדת ישראל, הלא לך ולכל בית אביך. ויעם שאול ויאמר, הלא בן ימיני אנוכי, מקטני שבטי ישראל, ומשפחתי הצעירה, מכל משפחות שבטי בבנימין, ולמה דיברת אלי כדבר הזה?
ויקח שמואל את שאול ואת נערו, ויביאם לשקעתה, וייתן להם מקום בראש הקרואים, והמה כ-30 איש. ויאמר שמואל לטבח, תנה את המנה אשר נתתי לך, אשר אמרתי אליך, שים אותה עמך. וירם הטבח את השוק והעליה, ויישם לפני שאול, ויאמר, הנה הנשאר, שים לפניך אכול, כי למועד שמור לך לאמור, העם קראתי. ויאכל שאול עם שמואל ביום ההוא. וירדו מהבמה העיר, וידבר עם שאול על הגג, וישכימו, ויהי כעלות השחר, ויקרא שמואל אל שאול הגגה לאמור. קומה ואשלחכה, ויקום שאול, ויצאו שניהם, הוא ושמואל החוצה. המה יורדים בקצה העיר, ושמואל אמר אל שאול, אמור לנער ויעבור לפנינו, ויעבור, ואתה עמוד כיום, ואשמיעך את דבר אלוהים.